שלום לכולם, כאן מיכאל. אני רוצה היום לדבר על מקרה מאוד מאוד נדיר ב-ISLM, נקרא המודל הקנסיאני הקיצוני, Extreme Keynesian Case. מה זה אומר, המודל הקנסיאני הקיצוני? זה אומר שאם יש לנו מצב של מלכודת הנזילות, מצב שבשוק הכסף שערי ריבית מאוד מאוד נמוכים, כמו שקרה בשנת 2008 ו-2009, ששערי הריבית במשק היו כל כך נמוכים, כמו שקרה ביפן, כמו שקרה בקורונה, אז יש לנו מצב שנקרא מלכודת הנזילות, ועל זה אני רוצה לדבר איך זה משתלב עם מודל ISLM. ויש לנו למעשה מצב כזה שבשוק הכסף שערי ריבית כל כך נמוכים, שאם הבנק המרכזי מרחיב את כמות הכסף במשק, אז אין לנו השפעה על שער ריבית, עוברים מהנקודה A לנקודה B, אבל בשוק הכסף אין השפעה ממשית על שערי ריבית, לכן מדיניות מוניטרית אינה אפקטיבית. אוקיי? אז זה מלכודת הנזילות, מצב שתואר כמצב קיצוני, שעם שערי ריבית מאוד נמוכים. אני מזכיר דוגמאות היסטוריות, יפן, שנות ה-90, אפילו עד שנות ה-2000 ויותר, שערי ריבית מאוד נמוכים, מדיניות מוניטרית לא אפקטיבית, אז המדיניות שנעשתה שם הייתה דרך הרחבות כמותיות. בואו נראה מה קורה כשיש לנו מצב ששערי ריבית אינם משתנים. אז במודל ה-ISLM, שזה כאן יש לנו את שוק הסחורות ושוק הכסף, אז עקומת LM היא תהיה עקומה מאוד אנכית, מאוד אופקית בשער ריבית קבוע. אז הנה אני מציין את זה פה, זאת אומרת שכשיש מלכודת הנזילות, עקומת LM תהיה עקומה אופקית לחלוטין במישור של ISLM. לעומת זאת, עקומת IS תהיה עקומה רגילה, יורדת משמאל לימין. אז מה זה אומר? זה אומר שלמעשה אין לנו אפקטיביות של מדיניות מוניטרית. מדיניות מוניטרית לא יכולה לעזור למשק. מי כן יכול לעזור למשק? מדיניות פיסקלית. מדיניות פיסקלית יש לה תפקיד מכריע בכל הנושא של מלכודת הנזילות. כמו שאנחנו רואים פה, אם יש הרחבה פיסקלית על ידי גידול ב-G או ירידה ב-T, אז עקומת ה-IS תנוע ימינה. ואז אם יש לנו עקומת ה-IS נע ימינה, אנחנו יכולים להגדיל את התוצר לרמה יותר גבוהה. מה הנקודה החשובה והמרכזית פה? שכשהריבית נשארת קבועה, אין לנו דחיקה של השקעות, כמו במקרה הרגיל של הרחבה פיסקלית. אז בואו נתאר את הכל בצורה של אותיות שאנחנו מכירים. אז יש לנו מצב כזה. יש לנו שער ריבית קבוע, שזה נובע ממלכודת הנזילות, אז למעשה מדיניות מוניטרית אינה אפקטיבית, אז אנחנו עוברים למדיניות פיסקלית. G גדל, אז אם G גדל, הביקוש המצרפי גדל, עקומת ה-IS זזה ימינה, וכשעקומת ה-IS זזה ימינה, למעשה התוצר גדל, שהריבית נשאר קבוע, הוא לא משתנה. אז אותו דבר גם אם הרחבה הפיסקלית הייתה דרך ירידה של מיסים. אז אם המיסים היו יורדים, הצריכה הפרטית הייתה גדלה, ואז למעשה הביקוש המצרפי היה גדל, ואם הביקוש המצרפי גדל, עקומת ה-IS זזה ימינה, וזה אומר ש-Y גדל ושהריבית נשאר אותו דבר, כיוון שלמעשה הריבית אינה מושפעת בגלל שערי ריבית מאוד נמוכים. עכשיו, איך זה בא לידי ביטוי בתוך מקורות ושימושים? אם אני מסתכל על דוח מקורות ושימושים של המצב החדש, אז אנחנו רואים Y גדל, לעומת זאת C גדל, G גדל, אבל I נשאר קבוע. אז למעשה, I נשאר קבוע ואין לנו דחיקה של השקעות, אין לנו crowding out, מה שנקרא, מה שכן ראינו במדיניות פיסקלית רגילה במצבי עולם אחרים. אז crowding out
במקרה כזה אין לנו, אוקיי? זה המקרה שבו למדיניות פיסקלית, למדיניות פיסקלית יש אפקטיביות רבה. אז כדי לזכור את המקרה החריג הזה, אז בואו נזכיר מאיפה באה התיאוריה הזו. התיאוריה הזו באה מג'ון היקס, 1937. הוא למעשה ניתח את כל המדיניות שהציע קיינס, והוא לקח את התורה של קיינס ותרגם אותה לעקומות ISLM, כדי להמחיש את הנושא של שוק הכסף ושוק התוצר, והוא קרא למאמר הזה ב-1937, Mr. Keynes and the Classics, ושם הוא מתאר שלושה מצבים שונים. הוא מתאר מצב אחד של עקומת הלם, שהיא במצב הקלאסי קשיחה לחלוטין, זה LM1, זה המקרה הראשון שהוא תיאר. המקרה השני זה המקרה הרגיל שאנחנו מכירים, שעקומת ה-Yes יורדת משמאל לימין, עקומת הלם עולה משמאל לימין, זה המקרה הרגיל. והמקרה השלישי זה מלכודת הנזילות שדיברנו עליה עכשיו. אז מקרה שלוש זה למעשה המצב שבו עקומת הלם היא למעשה גמישה לחלוטין, עקומת ה-Yes יורדת משמאל לימין. אז במקרה הזה, במקרה השלישי, מדיניות פיסקלית מאוד אפקטיבית לתוצר היא, כשאנחנו מגדילים את התוצר, למעשה את ה-G, אז התוצר גדל ולא משפיע על השער הריבית. ובמקרה האחר, כשיש לנו הרחבה פיסקלית במצב הקלאסי, שימו לב, זה המצב הקלאסי, אז מה קורה? יש לנו full crowding out, כלומר דחיקה מלאה של השקעות, זה במקרה הקלאסי, ובמקרה האחר יש לנו דחיקה חלקית של השקעות כשיש לנו עקומת ה-Yes זזה ימינה. אז זה ההבדל בין שלושת המצבים השונים. מתי זה יתרחש בפועל? אז המקרים האמיתיים שהיינו צריכים להתמודד איתם כשדיברנו על נושא של מלכודת הנזילות, זה היה יפן בשנות ה-90, זה היה בשנת 2008-2009, בכל הנושא של משבר הסאב-פריים. אנחנו ראינו ריביות, הפדרל רזרב הוריד את הריבית לרמה של 0.25% שנתית, וגם כך היה באירופה, הבנק המרכזי האירופאי הוריד את הריבית לרמות נמוכות, וראינו גם שזה למעשה היה בכל המדינות, בכל הבנקים המרכזיים של המדינות המובילות, גם אימצו את הרעיון של הורדת ריבית לרמה אפסית, אז זה היה הבנק המרכזי של שוויץ, ואצלנו כאן בניסיון הישראלי, גם בנק ישראל הוריד את הריבית לרמות כל כך נמוכות של 0.25% עד האינפלציה שהתחילה להרים ראש בשנים 22-23.